וערב טוב לכם מאולם בגין שבאלעד, שהולך ומתמלא כאן עד אפס מקום לקראת המשחק בין הקבוצה המקומית לבין מכבי תל אביב. אווירת חג, יש קבוצות ראויות על הפרקט גם כן, מאמנים מוכשרים על הקווים, וגם אנחנו כאן עם הצוות המלא והגדול שלנו כדי להעביר לכם את המשחק הזה. ערב טוב פיני גרשון. אהלן, ערב טוב. ואפיק ניסים שומר את פניני, מכבי לא מנצלת את זה עדיין. עוד פעם שלשה. עוד פעם מקמן, ועוד פעם זה נכנס. אתה מבין, זה גארד צריך לדעת. כדור נכנס טוב ליאנסי גייטס, מגלגל את הכדור הזה טוב. או, עכשיו הוא נכנס פנימה קצת. גייטס, שם הוא צריך לקבל את הכדור, ומשם זה קל. ליאנסי גייטס הוא רחב, הוא גדול. ניסים, מול רייס, קשה לו להוציא זריקה, עכשיו הוא יורד, ופוגע, אפיק ניסים, תשמע. שש שלשות כבר ראינו ברבע הזה. רייס. עם החדירה שמאלה כמו שהוא אוהב, קצר יוצא לו, פלמר על הריבאונד, מרים את הראש, מוצא את טריקו ווייט לג'אמפ שאט. 27 נקודות חוטפת מכבי. סטאפ און הדיים. לנצברג 3, הכדור אצלו. הגיעה ראשונה שלו בכדור, פלום מחוץ לקשת. בז. יא. תגיד, מה, הם לא יודעים מה זה פיק אנד פאפ? בצד השני, פלמר עכשיו. עובר את רייס. מחכה לעזרה, מקבל אותה מברקוביץ'. ווטפורד. מבל לא צהל בצבע. המשחק קצת נעצר מטעמי בעיות אלקטרוניות, רואי? כן, יש בעיה עם השעון, ואם אפשר לראות, הלוח נפל עכשיו לגמרי. שלשה אחת מ10 ניסיונות ליוגב אוחיון. העסק של המצב של בלו מהתחום הזה הרבה יותר טוב. זה דברים שאני לא מבין. ריקי איקמן מול אפיק ניסים, מוציא לדווין סמית. גייטס לא אוכל את ההטייה, סמית, איזה קלאסה יש על השחקן הזה. תודה עידו, אז הנה הוא כבר עורב לכדור שם. טיוס, תראה את החור הזה בתוך הצבע. למה אין פוסט-אפ לווטפורד על פנימי? 4 שניות לזרוק. ניסים! היה 4. עוד נקודות בצבע, נקודות קלות. בלום מול חנוכי. פנימי. מוציא לרייס לשלשה. הנה זה בא, על הבאזר. טייריס רייס. זהו דווין סמית. הולך לבד, מעדיף את טיוס. טיוס לא כל כך היה מוכן לעניין הזה, ופלמר משתלט על הכדור הזה מספרי, יפה. יתרון מספרי. 4-3. טריקו ווייט. יש סל. יש עבירה. כל הקהל בכחול על הרגליים. וטריקו ווייט ילך לקו העונשין בצד השני. בלו רוצה את הכדור, אוחיון רוצה לזרוק לבד, ויודע למה יוגב אוחיון. שתי נקודות ראשונות. 9 הפרש. 11 הפרש. אלעד, הכדור אצל ניסים. קדיר, לבד. איזה פוטבק של טריקו ווייט. ואם שמעתי נכון, פניני אמר את זה לסדרון, אמר 4 שריקות האחרונות רק לזכות אלעד. אז הנה עכשיו תיקון, לא יודע אם מכוון או לא, אבל עבירה על אוחיון. האמת שהוא לא, הוא חטף שם איזושהי בומבה. זה לא נראה טוב, זה לא נראה טוב, אוחיון עדיין לא מתאושש. שופטים מזעיקים כאן את הצוות הרפואי. זה נראה שהוא לא נחת טוב על הפרסול. הכדור אצל דייוויד בלו. הוא בדרך כלל יורה בלי לחשוב, הפעם מעדיף את פניני. עכשיו הוא זורק, ועכשיו הוא צולף. דייוויד בלו. זה לא שחקן, זה מכונת עירייה. ברקוביץ'. יא, טריקו ווייט, 17 נקודות, דווין סמית, לא יכול לזרוק מהפינה, מעדיף את איקמן, לשלוש ריקי איקמן, שמאלה מדי, רייס על הריבאונד, בלו, זה אופציה טובה יותר מבחינת מכבי תל אביב, אבל גם זה לא נכנס. ברקוביץ', יופי של מהלך ויופי של נקודות, סמית. על הבייסליין, מגלגל את הכדור הזה טוב, אלה דקות של דווין סמית, מגיע כבר ל-20. אלה דקות שצריך לעשות עבירה. פלמר, פלמר לקדיר. יפה. איזה יופי, אלישי קדיר. הסל נחשב. יש נקודות, יש פסק זמן של בלאט, יש 10 הפרש להפועל אלעד, ועוד 1:09 לשחק. מכבי צריכה לעשות דברים מהר. אחרת הזמן ייגמר לה. איזה טיפשות, הנה בבקשה. אז הנה דבר מהיר, ועל זה בדיוק דיברת. אבל זה היה טיפשות, שולדים לו הולכת שמאלה, הוא מעיף את הכדור. פלמר, לא שורקים לעבירה, גם כאן לא שורקים לעבירה.
עכשיו נראה פה עבירה על גבול הבלתי ספורטיבית, לא על הגבול, על הבלתי. פלמר לא אהב את הרגל הקטנה הזו ששם לו בלו, והעסק מתחמם. יאללה הביתה, צועק הקהל. הסדרה הזאת עוברת להיכל נוקיה למשחק מספר 3, לחיצת ידיים בין קטש לדיוויד בלאט. המשחק הזה היסטוריה. 81, הפועל פתאל אילת, 71, מכבי אלקטרה תל אביב.